יאללה, בואי קדימה. נראה את הציפורן. אבל אל תיגע לי בשאר הציפורניים. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי. אני סימונה צ'רי. אני דניאל צ'רי. ובסרטון היום אנחנו הולכים לתת לדניאל לעשות לי ציפורניים. דניאל זה בעלי, האחד והיחיד, וכמו שאתם מבינים כבר מהכותרת, הוא יהיה אחראי לכל מה שהולך לי על הציפורניים היום. אנחנו נגלה אם זאת הייתה טעות איומה או משהו חכם שעשיתי, ואני אצטרך בעצם לנצל אותך עכשיו כל חודש בחודשו שתעשה לי ציפורניים. טוב, אז לצורך הסרטון היום, אני כבר עשיתי את המניקור ועשיתי את שכבת הבייס. אני נותנת לך את האחריות המלאה לכל מה שקשור לעיצוב, לצבעים, לבחירות האומנותיות. אתה ידעת שאנחנו הולכים לעשות את הסרטון הזה? יש לך כבר כזה כיוון למה אנחנו הולכים לעשות? אני רוצה לעשות משהו בהשראת הצבעים של הסטודיו, הוורוד והסגול וכל זה, ונראה לי שבעיקר נזרום עם זה ונראה מה יהיה. אני אנסה לעזור לך כמה שאני יכולה, כזה תסביר לי פחות או יותר מה אתה רוצה, ואני אנסה לכוון אותך. אני מעבירה את השידור אליך. שלום לכולם. אנחנו הולכים לעשות מרבל בעזרת הצבעים האלה. האמת שמרבל זה עיצוב שדי קל לעשות אותו, זה גם הסרטון הראשון שעשיתי פה ביוטיוב, מדריך איך לעשות מרבל ושיש בשלוש דרכים שונות. אנחנו נקשר לכם אותו פה למעלה, אבל אתם תלכו לראות אותו רק אחרי שראיתם את הסרטון הזה. איזה לחץ. זה הדבר הכי מלחיץ שעשיתי בחיים בערך. אף פעם לא מרחת לק? אני חושב שזה היה מאוד חשוד אם הייתי למה? מרח לק. שנת 2021 גם גברים שמים לק. נכון, הכל מותר. אז בעצם... תנסה פשוט למרוח. נגעתי עוד פעם באור. כן, ראיתי. נגעתי הרבה באור. אוקיי, בוא ניקח מגבון ונעשה את זה עוד פעם. אוי, לא. אתה פשוט הולך לנגב את זה מהציפורן. כן. פשוט יותר לאט כשאתה מגיע קרוב לאור. זה הפעם פחות לגעת במצלמה. וגם פחות לגעת באור שלי. לפני שאני אייבש את הציפורניים, אני אעשה כזה צ'קינג, שאני לא אייבש משהו שיתקלף לי אחר כך. אז זה לא לרמות, זה לא נחשב לרמות. הצלחנו? מצוין, מצוין. כדי לעשות את המרבל, נצטרך לשים את כל הצבעים על הפלטה, או שנעשה אותם ישירות על הציפורן? אני חושבת שיהיה לך יותר קל אם תשים סמפלס של צבעים על הפלטה. A few minutes later. במרבל אתה פשוט יכול לזגזג, וכדי שהצבעים יזוזו זה צריך להיות רטוב, אז כאילו לא לערבב ביניהם, אחרת זה יתאחד. A little longer than a few minutes later. זה כיף. למה הייתי צריך לבזבז כל כך הרבה אנרגיה למרוח לק? אז אני הולך לטבול את זה בסגול, ונמשיך את המלאכה. וואו, זה הרבה סגול. אז עברה שעה, ויש לנו ציפורן אחת. יאללה, קדימה. בואי נראה את הציפורן. אבל אל תיגע לי בשאר הציפורניים. נראה לי שזה יצא די מגניב. אוקיי, נמשיך. יש לנו עוד 3 ציפורניים לעשות עם המרבל. אוי, לא. בהצלחה. זרמי איתי. אני זורמת. זרמי איתי. כמו מרבל, אני... מרבל לא זורם איזה מטאפורה. לא יודעת. אוי ואבוי לנו. כמעט נפל לנו הפד. מה היינו עושים? היינו מרימים אותו. זה ממש אשת הפתרונות. מה, זה לא נראה מגניב? אין לזה קטע? זה נראה... לא, זה לא נראה מגניב. טוב, תודה על הכנות. אז אני צריך לעשות את זה יותר בלה. בלה. אני טועה אם אנחנו לא מדברים בשקט מדי. לא, המיקרופון פה לידינו. כן, אבל אתה ממש לוחש. חפשה. אנחנו נהפוך לערוץ ASMR. יכול לקרוח עליו כבר, אבל שטויות שלו. אתה כאילו שוב מנסה לחכות אותי. כן, אני עושה קול גבוה, כי זה חיקוי טיפוסי של אישה. יש נשים שיש להם קול נמוך. זה מאוד סקסיסטי לדעתי, ולא פרוגרסיבי בכלל. המורה שלי להיסטוריה, היה לה קול ממש נמוך. ממש נמוך. אולי היית מעשנת הרבה.
היא באמת הייתה מעשנת הרבה. וואי. אתה חושב שהקול שלה השתנה בגלל סיגריות? זה בהחלט פקטור. אל תעשנו ילדים, אחרת יהיה לכם קול ממש נמוך. אל תעשנו ילדים, תעשנו סיגריות. לא האמנתי שהסרטון הזה יצליח, אבל חכו ותראו. אתה כבר מחליט שהוא מצליח. בסוף אתם תאכלו את הכובע. עכשיו אולי זה קצת יהרוס לך את הרוח במפרשים, אבל יש לנו עוד 6 ציפורניים. יש לנו עוד 6 ציפורניים. אאו. 5 ציפורניים. מה אתה הולך לעשות בשאר הציפורניים? אני חשבתי לעשות משהו בסגנון של ציור של ירח, וגם נעשה על היד השנייה משהו דומה, שזה יהיה שמיים עם עננים וכוכבים. Later that same evening. אוקיי, עדכון מצב. בזמן שלא הייתם פה, דני עד הספיק למרוח לי צבע סגול. אני מודה שעזרתי קצת מסביב, אולי רימינו קצת, אבל זה לא נחשב, כי אנחנו קובעים את החוקים. אז... מושלם. נראה לי שאני די מצליח. לא היה לי שום ספק. כולם יכולים לעשות אמנות בציפורניים. midnight. כבר 12:00. כבר 12? כבר מחר. אנחנו התחלנו אתמול. כן, ומחר אנחנו קמים בקיצה טבעית. לא אכפת לי, מגיע לנו. והיום אנחנו אוכלים קסטה. אז על האגודל הזאת אני אצייר קאנג'י של חלום. מה זה קאנג'י? תספר לעוקבים. קאנג'י זה סמלים ביפנית או בסינית, שכל אות כזאת זה בעצם מילה מסוימת. מה הקאנג'י שאתה הולך לעשות לי? אז הקאנג'י שאני הולך לעשות לך, על האגודל הזאת, זה יהיה קאנג'י של חלום, ועל השני זה יהיה קאנג'י של אהבה. אז זה יהיה מאוד עמוק. אז או זה, או שיהיה כתוב שם צ'יקן סופ, אני לא יודע, תצטרכי לבדוק בגוגל טרנסלייט. אחד בלילה, אבל כמעט סיימנו. נשאר עוד 2 אצבעות. אנחנו נעשה פה לדעתי משהו עם נצנצים. אני סופר אהבתי את הציפורניים האלה. אני חושבת שהעיצוב הזה באמת הכי מושקע שהיה עליי. וואו. באמת, איזה מחמאה. לא, תשמע, הוא בהחלט הכי מושקע. אתה השקעת 8 שעות. 8 שעות מהחיים שלי. ביצירת העיצוב הזה. מה אתה אומר? מה אתה חושב? איך ההרגשה שלך? אני לא מאמין שאני עשיתי את זה, זה כל כך הרבה יותר טוב ממה שציפיתי לו. זה מה שהיה לך בראש? זה יותר טוב ממה שהיה לי בראש. זה יותר טוב ממה שהיה לך בראש? זה יותר טוב ממה שהיה לי בראש, כן. לא האמנתי שבפעם הראשונה אני אוכל לעשות את זה ככה, אבל זה גם הרבה היה בעזרתך. זה היה ממש כיף, אבל נראה לי שעכשיו אנחנו צריכים להשלים שעות שינה. כן. אתה תעשה את זה שוב מתישהו? נגיד עוד 3 שבועות? עוד 3 שנים אולי. אז מה אתם חושבים על העיצוב? הייתם נותנים לבן זוג שלכם לעשות לכם את הציפורניים? תשאירו לנו הודעה למטה בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו לנו בלייק, אנחנו סופר נעריך את זה, וכמובן, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. נתראה בסרטון הבא. It's a wrap, people. 2 בלילה, אל תעשה כל כך הרבה רעש.